אסותה טוק, פודקאסט הבריאות של אסותה ורדיו תל אביב, עם עינב גלילי. החל משלב הייעוץ הראשוני, דרך בדיקות אבחון מתקדמות, ניתוחים מורכבים והחלמה בתנאים נוחים. בית החולים אסותה מספק היום רצף טיפולי שלם לחולים קרדיאליים. אנחנו רוצים לדבר על הנושא הזה עם פרופסור גדי קרן, הוא מנהל תחום הקרדיולוגיה באסותא, מרכזים רפואיים. שלום. שלום. אמרנו כאן לפני דקה, לפני שפתחנו את המיקרופון, מה מעניין אנשים במה שקשור לקרדיולוגיה? ואמרתי לך, לדעתי זה די פשוט, איך לא למות מהתקף לב. וזו לא סיסמה. זאת אומרת, אתה שואל אנשים, אני מודה שיותר גברים, לא יודעת אם בצדק או שלא בצדק, מה מפחיד אותם רפואית? זה התרחיש הזה, זה הדבר הזה שקורה משהו פתאומי, שבעצם... הלכת, אדם הלך עם איזושהי בעיית לב שהוא לא מודע אליה ושיכולה להיות קטלנית. כרופא שעוסק בזה כבר כמה עשרות שנים, כמה זה מדיר שינה מעיניך? התחום הזה היה אחד התחומים הראשונים שהייתי אומר שהטרידו אותנו מאוד מאוד כשהייתי מאוד צעיר, ואני מדבר בתחילת דרכי כקרדיולוג. אנשים עם... אוטם שריר לב היו מתים בשכיחות מאוד מאוד גבוה, גבוהה. לא היו לנו כלים. תגיד לי מה זה אוטם שריר הלב לאדם שאיננו איש מקצוע, כי אתה יודע, מבחינתנו יש דום לב, התקף לב, ובזה סיימנו את הדוקטורט. אוטם שריר לב זאת חסימה של עורק שמספק, עורק כלילי זה נקרא, עורק שמספק דם לשריר הלב כדי לאפשר את התפקוד היעיל שלו, והחסימה הזאת נגרמת ברוב המקרים, על ידי מחלה, מה שנקרא מחלה תרשתית, הצטברות של טרשת עורקים בדופן העורק, וברוב המקרים, פריצה כזאת של העורק והיא יצירת כריש בפנים. Mm -hmm. לקח לנו זמן, בתחום הקרדיולוגיה והמחקר, בזמנו אני מדבר על שנות ה-70 ושנות ה-80 של המאה הקודמת, להבין את התהליכים האלה לעומקם. לא כשאתה נכנסת למקצוע זה דבר מדהים. אתה עדיין לא הבנת אפילו את התהליך הזה עד סופו, אתה לא, והרפואה, לא אתה לא, באופן לא, ספציפי. לא, לא הבנו טוב את התהליך הזה. והכלים שהיו בידינו היו מינוריים. של אבחון או של טיפול של או גם וגם? של האבחון, טיפול בכלל, זה התפתח בשלב יותר מאוחר. אז קודם כל, להבחן שזה מה שקורה שם, שיש את הרשת, והטרשת הזאת לפעמים נפרצת, ונוצר כריש בדופן. אנחנו מדברים פשוט על כלי דם שהולך ונסתם, זאת אומרת, אני כי אני לא רופאה, זה כמעט אסוציאציה מעולם הצנרת, האינסטלטור, כלומר... על הדפנות שם יצטבר משהו, ובסופו של דבר הוא לא יאפשר לזרימת דם תקינה כן, להגיע ללב. כן, אבל הדבר החשוב זה התפתחות אותו כריש mm -hmm. בדופן, שזה בעצם הצטברות של תסיות דם ושל מין פצע כזה שמתרחש בטרשת הזאת, ותסיות דם ותאי דם אחרים מצטברים וחוסמים באופן מלא, באופן פתאומי, את העורק. בגלל זה האירוע הוא פתאומי. אדם יכול להיות עם טרשת, לאורך שנים, וכן או לא לסבול ממה שנקרא אנגינה פקטוריס בפי כל, אבל לא לחטוף חס וחלילה התקף לב שבו נחסם העורק. ושהחסימה הזאת בעצם מונעת זרימת דם. מחומצן, עם מזון וככה, לשריר המתכווץ, ובעצם גורמת למותו בסופו של דבר, וזה... של אותו אזור בשריר. מדהים, וזו הייתה התמונה כשאתה נכנסת לתחום, ואנחנו מדברים על כמה עשרות שנים, כלומר, מין לא ידעתם מה לעשות עם זה, או זה רק התחיל להתהוות. טיפלנו בעיקר בכאבים, נתנו לחולים ניטרוגליצרין, כל מיני תכשירים כאלה, אבל לא ידענו שהדבר הכי חשוב זה לפתוח את העורק. כשזה, אתה אומר, צנדור בעצם? וזה, רגע. זה הלך והתפתח עם הזמן. קודם כל, כשברגע שהתובנה הזאת התרחשה, בזכות מחקרים מעמיקים והדמיות של הלב וצנתורים אבחוניים בזמן אוטם שריר הלב וכך הלאה, אז היו שני כיוונים של התפתחות בניסיון לפתוח ולשחרר את הכריש הזה. כיוון אחד זה היה כיוון פרמקולוגי. תרופות. תרופות. מדללים ומסוגים שונים. מדללים וגם חומרים שממש עושים ליזי, זה נקרא, ממש מפרקים את הכריש. Mm -hmm. אבל היו איתם בעיות, ובמקביל התפתח עולם הצנתורים עם כל מיני גיידים וצינורות מיוחדים וצנתרים מיוחדים, ויכולת הדמיה בחדר הצנתורים בשלב אקוטי כל כך של אוטם שריר לב, ו... הפריצה של הזה, יצירת הבלונים המפורסמים, שבעזרתם בהתחלה פתחנו, היו רק בלונים, ולימים גם התומכים, הסטנטים, שנוספו לתוך הארממנטריום הטיפולי. אז כשאתה מסתכל, מבחינת ההתפתחות של השדה שלך, אם אתה צריך להגיד, התפתחות דרמטית מאוד, זה חד משמעית, אחת זה מהן. זה חד משמעית, זה שינה לחלוטין את הפרוגנוזה של החולים, זה שינה לחלוטין... איך שנראה, טיפול נמרץ לב. בזמנו טיפול נמרץ לב זה היה המקום שאליו, את יודעת, אנשים הגיעו כדי לעקוב אחריהם, כדי למנוע מוות תוך כדי האוטם וכך הלאה. היום חולה, רוב החולים, נכסים. ب... ואנחנו יודעים בדיוק את לוח הזמנים שחשוב מאוד להתערב, זה עד 90 דקות, ואפילו יותר מוקדם אם אפשר. אז בגלל זה הקמנו את כל היחידות האלה, הניידות, שמביאות במהירות את, את החולים לחדר הצנתורים ישירות, או לחדר מיון, ומשם בזריזות לחדר הצנתורים, כדי מיד לפתוח את העורק. אבל עדיין זה בדרך כלל תלוי סימפטום, נכון? האדם ירגיש משהו ויגיע ל, בוודאי, לרופא. בוודאי, בוודאי. בוודאי, הוא מרגיש ברוב המקרים זה כאבים בחזה, עם הקרנה, קוצר נשימה לפעמים, אבל כמובן, לפעמים זה יכול להיות גם בגב, לפעמים זה יכול להיות בלסתות ולהקרין למעלה, יש וריאציה של העניין, רוב המקרים זה, או, זה, זה כאבים. בקדמת החזה, עם הקרנה על הידיים וקוצר נשימה הרבה מאוד פעמים. כן, והרבה פעמים גבר שאומר, זה כלום, זה כלום, ואישה שאומרת, בכל זאת, תלך, בוא תלך. נכון, ואז נכון. אז מגיעים ומסתבר. ולא מסתבר. אחת פגשנו כאלה. כן, זה דבר שאתה רואה מעבר <laughs> להומור <laughs> <ל> <laughs> <laughs> כן, העממי. מסתור, בוודאי. <laughs> מה התמונה, נגיד כשאתה מסתכל היום, אני מניחה שאתה רואה באמת כל מיני סוגים של בעיות ו ומחלות, מה האתגרים הגדולים שלך היום כשאתה רואה פציינטים? קרדיאלים, אתם אומרים, נכון? באסותה. תראו, כל ההתפתחות של הקרדיולוגיה הדרמטית התרחשה לאורך שנים, ובאמת הרבה פתרונות, מעבר לאותו נושא של אוטם שריר לב, נוצרו במהלך, הייתי אומר, משנות ה-70 עד שנות האלפיים. כשאתה היית, היית שם כבר, היית שם תקרתי לו. והיה לי העונג והזכות להיות שם ככל הדרמות האלה. הרי כשאתה עושה אבחון, הוא לא רק קליני בשיחה, אתה צריך להסתכל על הלב. אז היו התפתחויות אדירות בתחום של הדמיה של הלב. אולטרסאונד, אולטרסאונד, בהתחלה כשאני התחלתי עם אולטרסאונד, זה היה קו על המסך. <laughs> זה <laughs> מה שהלב, הלב היה מוענק. שאם הוא ישר זה סימן <laughs> לא <laughs> טוב, זה, זה גם מאוד. אני יכולה להגיד. <laughs> אבל עם הזמן פתאום אנחנו רואים דו-מימד ותלת-מימד וזרימות דרך הלב ויכולת להעריך לחצים מתוך הזרימות האלה וכל מיני דברים שפעם היינו צריכים, למשל כדי להעריך לחצים, היינו צריכים להחיץ צינורות לתוך הלב ולמדוד לחצים. ופתאום יש לך כלים דיאגנוסטיים, ואחרי זה ה-CT וה-MRI וכל אלה תמ תומכי הבירור של החולה הקרדיאלי והבנה יותר מעמיקה של מה קורה אצלו. ואיפה התחום תקוע עדיין, מבחינתך uh, כרופא? התפת... עוד פעם, אני חייב להגיד שהיו המון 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 התפתחויות, וכשאתה שואל את עצמך, אוקיי, מצאתם הרבה פתרונות לאוטם שריר לב ולמחלות אחרות של, של מסתמים וכך הלאה, אבל כשאנחנו מסיימים את האוטם עם נזק מסוים, חלק מהחולים... מפתחים לי ספיקת לב. כשאי ספיקת ו... לב, אם אתה צריך להסביר את זה למי שהם לא רופאים, כמוני, זה... מה אתה אומר? זה פשוט ירידה ביכולת של הלב לזרוק דם קדימה, להפעיל את המשאבה בצורה מאוד יעילה ולתת תפוקות לב מספיק נאותות כדי... לספק דם, למוח, לכליות, לכבד, לשרירים. וכקרדיולוג, וכתוצ... זאת, זאת הצרה הצרורה מבחינתך היום, או אחת מהן? זאת אחת הצרות הגדולות ביותר בתחום הקרדיולוגיה היום, זה אה, אי-ספיקת לב. זה שכיח? אה, זה דבר שכיח באוכלוסייה. אה, זה משני, בין היתר, השכיחות. לא יורדת כל כך בגלל, למרות הטיפולים הרבים וגם התובנות הולכות ומעצימות בתחום הזה. אני תכף אדבר על הסוגים השונים של אי אה, ספיקת לב, אבל אה, התובנות הלכו והעצימו עם הזמן, אבל עדיין תזכרי שהאוכלוסייה הולכת ומזדקנת. ובמקביל שכיחות הסוכרת גוברת. אנשים יש להם, לא תמיד מטפלים טוב ביתר לחץ דם. ואנחנו רואים איזה מין פרופיל משתנה של תחומי אי-ספיקת לב. אני אגיד לך רק דבר אחד שיסבר את האוזן. העלות בארצות הברית לטיפול באי-ספיקת לב היא למעלה מ-40 ביליון דולר בשנה. זה, זה פשוט סכומים שלא יאומנו. ועכשיו, אז הפרופיל, מה קרה עם פרופיל החולים? מצד אחד, היו אותם חולים שניזוק שריר הלב, וכתוצאה מזה, היכולת של השריר, מה שאנחנו רואים, מקטע פליטה, זה, זה כמה הלב פולט קדימה, הולכת ויורדת. זה צד אחד של, ה, של ההתפתחות והאוכלוסייה של חולים אלה. אוכלוסייה אחרת היא אוכלוסייה של חולים עם מה שנקרא מקטע פליטה שמור, אלה הרבה חולים עם הפרעות בשיר הלב, יתר לחץ דם שהתפתח וגרם לשיר להיות טבע, ואלה חולים שיותר יש להם בעיה בהרפאיה של הלב. Mm -hmm. יש פה דברים שאפשר לדבר עליהם לחוד שעות ולהסביר אותם לעומק, אבל אני לא בטוח שזה יהיה הרגע. והטיפול כן. יהיה בדרך כלל תרופתי? הטיפול... כשאתה מדבר על אי-ספיקה? כי זה לא משהו שאתה יכול... על פניו, מהבנתי המוגבלת בקרדיולוגיה, אז להיכנס ולפתור אותו את בניתוח. את זה לא מסתם שאתה יכול להחליף. חלק מהחולים עם מספיקת לב, יש להם בעיות מסתמים, ואנחנו פותרים אותם בין אם בניתוח או בין אם בצנתורים שונים. למשל, חולים עם מספיקת לב שיש להם יצירות קשה של המסתם המיטרלי, האורטלי, אז אנחנו מחליפים להם גם היום בצנתור. אז יש פתרונות מתחום, ה... מה שאנחנו קוראים devices, התקנים. אבל בתחילת הדרך הטיפולים העיקריים היו פרמקולוגיים. ולקח הרבה שנים להבין שהלב הוא לא מבודד. הוא מדבר עם הפריפריה, הוא מדבר עם הכליות, הוא מדבר עם המוח, הוא מדבר עם כל האלמנטים. אלה בתוך הגוף, ולמשל, ברגע שזרימת הדם לכליה פוחתת, הכליה מתחילה לאגור דם, ואז אנחנו רואים את החולים האלה עם בצקות, עם גודש צווארי, עם קוצר נשימה, עם ירידה בתפקוד וכך הלאה. אז מצד אחד הפרמקולוגיה, והיום יש לנו שורה ארוכה של תרופות שמאפשרת לנו לאזן את החולים האלה יחסית בצורה טובה. אין לנו פתרונות טובים לתחום השני שדיברתי עליו, של החולים האלה עם מה שנקרא מקטע פליטה שמור, עם הפרעה בהרפיית הלב. ושם המחקר מאוד מאוד יסודי. עם זאת, ברור לחלוטין היום שהפרמקולוגיה לא נותנת את כל הפתרון. כאשר יש בעיות שאפשר להתערב כירורגית, למשל חלק גדול מהחולים האלה יש להם דליפה של המסתם המיטרלי, זה המסתם בין העלייה השמאלית לבין החדר השמאלי. וכשהדליפה הזאת קשה מאוד, אנחנו מנסים לפתור אותה, בין אם בניתוח או בין אם בצנתור. כלומר, זה טיפול שיש לו כל מיני רכיבים וכל מיני גישות. נכון. אז זה גם אומר, מבין השורות, כשמגיע המטופל או מטופלת, הנטייה היא לדבר בעיקר על גברים. זה נכון שזה עדיין בעיקר לא, על גברים לא, או לא, לא רק? לא. זה שייך לדימוי ד... של פעם, דימוי, של uh... גבר עם קרס, לא צעיר, ו... שפתאום כן. תופס זה... את החזה. זה... אבל זה היום, גם, גם נשים... גם, uh, גם ב... נשים חולות במחלות... במספרים גדולים? בוודאי, והתחום של מחלות לב בנשים... קיבל מקום ניכר בתוך המערכות שלנו, יש מרפאות מיוחדות, שמא אנחנו נטעה ונחשוב שהתלונות של אותה אישה הן לא בדיוק תלונות זאת קרדיאליות. זו הטענה בדרך כלל. שאת, שאת, שלפעמים נשים חוות את זה אחרת, או, אה, או שהן לא חושבות בכיוון של הפרעה לבבית, או שבבית החולים זו לא האפשרות הראשונה. אני חושב הראשונה. שהמודעות היום היא כל כך גדולה לאפשרות שאישה... בדיליי מסוים, יהיה לה מחלת לב תרשתית, זה בשום דיליי אחרי יותר, הגברים, נכון. כן, מבחינת שנים, הגיל. שני, אבל זה גם אומר שבעצם כשמגיע אה, מטופל או מטופלת, אתה פוגש אותם באסותא, אתה צריך לתת טיפול הוליסטי מאוד, זאת אומרת שמתייחס לתלונות אה, אה, הגופניות שלהם מכל מיני <מת> כיוונים וצדדים, וגם לאורך זמן, זה לא איזה די. זבנג וגמרנו. אז בעצם איזו מעטפת אתה מציע היום? אתם יכולים להציע באסותא למי שמגיע? על אסותא במסגרת הרשת כולה. אסותא נותנת בפריסה ארצית מקומות, מכונים, שבהם נעשות פעולות אבחון, ויש בהם מרפאות. בין אסותא השלום, בבאר שבע, בכלניות באסותא אשדוד, וברמת החייל. אז צריך לזכור שזאת רשת שנותנת בפריסה ארצית הרבה מאוד מהבדיקות הנדרשות. זאת אומרת, למעשה את כולן, אם זה יהיה בדיקת מאמץ, אקו, אקו-לב, אקו במאמץ, מיפויי לב, CT, MRI, אם צריך, הכל קיים ברשת. עכשיו, במרפאות יושבים רופאים שמלקטים את האינפורמציה, או שהחולים האלה חולים חוזרים חזרה למרפאות שלהם בקהילה. אם תוצאות הבדיקות. עכשיו, המרפאות האלה מכוונות במרפאות, הרופאים מכוונים את החולה לאותה מסגרת של המשך הבירור. אם הם חושבים שחולה כזה צריך לעבור צנתור, אנחנו ברמת החייל, יש לנו חדרי צנתורים מאוד מאוד פעילים, מהפעילים במדינה. ובהם נעשה כל, כמעט כל מגוון הצנתורים הנדרשים. אנחנו עושים בדיקות אלקטרופיזיולוגיות. נניח, אם יש חולה שיש לו הפרעות קצב, אז יש מרפאות של הפרעות קצב, ויש הפנייה ויכולת חדר צנתורים מיוחד לטיפול בהפרעות הקצב. ככה שה... הייתי אומר דבר כזה, כל המגוון בפריסה ארצית, עם תיאום שבנינו אותו בשנתיים האחרונות, ככה שיש מתאמת ארצית, אנה לידר, שהיא מתאמת ויש רופאה שנותנת 24 שבע פתרונות ותקשורת עם רופאים בשטח, דוקטור מיטל רופא, ובדרך זו אנחנו מנסים לעתן. את אותן בדיקות פתולוגיות או חולים שזקוקים לרצף טיפולי מסודר, אנחנו קוראים לזה, יש לנו גם שם מיוחד לזה, יד ביד, ממש אותם חולים שלא מוצאים את הפתרון שלהם בקהילה ואין להם רופא מלווה בצורה יעילה, אנחנו רוצים לתת להם יד ביד ולהוביל אותם דרך המערכת כדי שיוכלו לקבל את הפתרונות המתאימים להם. כן, כי בסופו של דבר מישהו צריך לקחת את כל הבדיקות האלה ולאחד אותם לתמונה ולהמלצה. דיברנו מקודם על החשיבות של הרצף הטיפולי. הרי חולה יכול, רואה רופא במרפאה במקום מסוים. אחרי זה הוא יכול לעבור איזו בדיקה אבחונית במקום אחר, ובדיקה אחרת במקום אחר, ואחרי זה צנתור בעוד איזה בית חולים אחר. ואיפה הכל מתחבר? חשוב שלא תהיה נפילה בדרך של כל אותו רצף של אבחון ורצף של חשיבה וליווי, ובסופו של דבר הרצף של הטיפול עצמו הנדרש כדי לפתור את הבעיה של החולה. עד כמה אתה אוהב את הטכנולוגיה? כי התחום שלך, כשאני מסתכלת עליו מהצד, נראה תחום של פיתוחים טכנולוגיים בלתי פוסקים. מאוד, מאוד. אני, אני... אתה מחובר לזה? יש דברים שאתה עושה היום בבית החולים ואתה אומר, לא יכול להיות, זה מבחינת הרופא שנכנס לתחום זה מדע בדיוני? תראה, כל הנושא של חדשנות ברפואה, במידה רבה, קרדיולוגיה הייתה מסלול מוביל בחשיבה על חדשנות רפואית. אני רואה בעצמי, וזה עניין של אופי של כל רופא, אני רואה בעצמי קלינאי, חוקר, יש לי תלמידי PhD והרבה תלמידים שחינכתי וגרמו תואר שלישי אצלי, ויזמות רפואית. בגלל שאני מסתכל הרבה פעמים על, על הבעיות הקליניות ומנסה לראות מה חסר בפתרון. אז זה, זה העניין למשהו. אישי. תן לי דוגמה למשהו כזה, זו יוזמה שעדיין אולי רחוקה יחסית מלהיות מיוסמת בבתי חולים, כי זה תהליך, אבל כשאתה רואה ואתה אומר, זה מעניין מאוד. תראה, אני יכול על עצמי, יש שני תחומים שאני עוסק בהם היום. אחד מהם, אני כתבתי שורה של פטנטים לאורך השנים, והקמתי סטארט-אפים. חלקם כמובן נפלו בדרך, לא בהכרח בגלל שהם הרעיון היה, זה היה לה גם עניין ניהולי וארגוני וכספים וכל מה שכרוך בהקמת סטארט-אפ כזה, אבל אחד הפטנטים, כתבתי אותו בשנת 2000-2001, זה פטנט בתחום להת... מספיקת לב, להתקין בתוך המחיצה הבין-עלייתית, בין העלייה השמאלית לימנית, התקן שכשהלחצים בעלייה ה... שמאלית עולים בזמן הספיקת לב, חלק מזה יועבר לצד הימני. ויש סיבות פיזיולוגיות מאוד עמוקות כמו שוטר, מדוע זה יכול כמו, לעבוד. כמו, כמו שוטר תנועה בצומת, שמזרים קצת מפה קצת, ומזרין קצת, קצת, קצת מפה לפי העומס. אבל לא העומץ. יותר מדי. כן. חס וחלילה, לא יותר מדי לצד ימין. זה היה דימוי מאוד רפואי, נכון? מאוד מדעי, נכון, הדימוי שלי, כן. לעשות דקומפרסיה של העלייה, וקראתי לזה... אינטר-אטרל דקומפרשן, ככה קראתי לזה בתחילת הדרך. וכתבתי לזה פטנט, אה, לימים זה קרם עור וגידים וכך הלאה. היום יש חברה שאני קשור איתה בשם V-Wave, היא יושבת בקיסריה, אה, כל הפיתוח והייצור של ההתקן הזה, אה, והיא מגייסת היום ממש בשלבי סיום של גיוס חולים ל-FDA Pivotal Trial. שזה... ואני מקווה שהתוצאות כלומר יהיו... כלומר למחקר? זה ש... שבסוף... ש... היא... שה-FDA מפקח ישתן, עליו ומאשר כן, אותו. כן, כן, ונקווה שהתוצאות אה, יהיו חיוביות וטובות, ואז יהיה, יצטרף לארממנטריום. את מתארת לזה זה, זה יהיה תענוג בשבילי לראות שמשהו שהגיתי לפני עשרות שנים... אה, נכנס לשימוש במחלקה. נכנס לשימוש, ודבר אחר זה תרופה שאנחנו מנסים לפתח על בסיס איזה צ'אנל. שנקרא TRPV2, כבר 11 שנים אנחנו חוקרים אותו, ועכשיו, יחד עם מרכז באוניברסיטת תל אביב, בלבטניק לפיתוח תרופות, אנחנו פיתחנו כבר איזשהו chemical entity, ואנחנו מקווים להוביל את זה הלאה בקרדיולוגיה וגם בתחום הסרטן. אחד הדברים הנבזיים ברפואה, שמחלה אחת לא בהכרח פותרת אותך מבעיה אחרת, ורואים אצל הרבה מאוד מטופלים... שיש גם וגם, כלומר שיש איזו בעיה קרדיאולוגית, לצד בעיה נוספת. איך זה מטופל אה, באסותה? תראה, אחד התחומים שאנחנו מדברים עליהם זה הנושא של קרדיו, מה שנקרא היום קרדיו-אונקולוגיה. קרדיו-אונקולוגיה... אה, אנחנו מדברים בת... על סרטן ולב. <laughs> על סרטן ולב, וזה בא בהיבטים שונים. זאת אומרת, חולים אונקולוגיים, שיש להם גם מחלת לב, צריך לתאם את הטיפול. בצורה מסודרת בין האונקולוגיה לקרדיולוגיה, אבל הבעיה הגדולה מאוד היום זה האפקטים עם התקדמות האונקולוגיה והטיפולים האונקולוגיים, זה ההשפעה של התרופות האונקולוגיות המוצלחות מבחינת הטיפול האונקולוגי על הלב. מתברר. שתרופות רבות גורמות לנזק לש... ל... ללב ולכלי הדם. כלומר, עוזרות לגידול ופוגעות בלב. Okay, ואז יש לך okay. פה מין איזון שאתה צריך נכון. לשמור עליו. ובגלל זה הוקמו אה, במסגרת של יחידות האבחון מר... וגם מרפאות מיוחדות. ויש לנו מרפאה כזאת מיוחדת ב... באסותא, מרפאה קרדיו-אונקולוגית. תמצאי את זה היום כמעט בכל בית חולים בארץ, שיש לו מכון אונקולוגי גדול ומכון קרדיולוגי. והדרך היא תיאום בין האונקולוג המטפל לבין הקרדיולוג. החולים עוברים בדיקות אבחון מיוחדות, קרדיולוגים שמפתחים יכולת ומיומנות בתחום של הערכת חולים כאלה, דורש ידע וקריאה ותובנות, וכל זה ביחד מתחבר לאיזה שילוב של אבחון, ייעוץ קרדיולוגי, כדי להחליט. האם למשל האונקולוג צריך להוריד את המינון של התרופות לאיזשהו זמן? האם צריך לעשות הפסקה ומתי לחדש? האם צריך לעשות הפסקה מוחלטת באותו סט טיפולי ולעבור לאיזשהו סט טיפולי אונקולוגי אחר בכלל? אלה נושאים כבדים, בתארי לך, שחולה אונקולוגי שפתאום צריך לקבל ייעוץ קרדיולוגי, הוא צריך לדעת שכל הדבר הזה נעשה בצורה מאוד מיומנת ומאפשר החלטות חד משמעיות איך להתחיל, להמשיך במנג'מנט, בטיפול האונקולוגי, בגלל שזה ברוב המקרים מה שיקבע את הפרוגנוזה ומהלך החיים קדימה. Mm -hmm. כשאנחנו מדברים על אנשים שמתמודדים עם אבחון, שזה תמיד מתחיל באבחון. כן. Okay. Uh, אתה יודע, גם כשאתה מדבר עם אנשים שמתמודדים... זה מתחיל בשיחה קלינית, שיהיה חלק גדול מהאבחון. שיחה עם הרופא, הרבה פעמים זה רופא משפחה <אז> בקהילה, ואחר כך. אתה מדבר עם אנשים, גם אנשים שהתמודדו עם טיפול רפואי ממושך ועם מצבים רפואיים לא פשוטים, אומרים, השלב של האבחון זכור כסיוט הסיוטים. שלב של אי-ידיעה ושל אי-ודאות ושל חוסר מידע ושל סרת uh, נפש. איך uh, אתה... תחת המטריה של אסותא יכול אה, להקל באזור הזה? זה שמירה על הרצף הטיפולי וה, והנושא הזה של יד, יש לנו מרפאות, ולאתר את החולים האלה. אנחנו נותנים להם גם אה, פתרון אפשרי לאותם חולים שרוצים מהר מאוד לברר משהו. מה, אבחון מהיר? לנו, קרדיולוגי? כן, כן, יש לנו פרויקט מיוחד, מרפאה מיוחדת. שהיא מרפאה של ברור מהיר, בכלל, באסות המאוד חזקה בעניין הזה של הבירור המהיר, ובקרדיולוגיה יש לנו, זאת אומרת, לא מדובר בטיפול באוטם שריר לב. חולה שיש לו התקף לב צריך להגיע לחדר מיון וזה, זה לא מה שמדובר. מדובר בחולים. שרוצים לברר את הבעיה שיש להם, נניח אם יש להם קוצר נשימה והם רואים שהם עולים על המדרגות והם לא, לא במיטבם. יש להם חשד, חשד שמשהו לא בסדר. יש להם תחושה של הפרעות קצב, יש להם כל מיני בעיות קרדיאליות שהם היו רוצים לברר אותן בזריזות. אז הם יכולים לפנות לבירור המהיר, ותוך ימים בודדים לעבור סדרה של בדיקות כדי לברר ולהגיע כבר לאיזשהן מסקנות לאן לכוון את המשך הבירור ואת, ה, ואת הטיפול. כשהכול קורה בעצם תחת אותו גג. תחת אותו גג, עם, עם צוות מיומן מאוד, בעל ניסיון. זה, זה... אני חושב שזה שירות אדיר. מי שזוכה... להיכנס לתוך השירות הזה ולהשתמש בו, מקבל שירות מעולה. ועוד דבר, כשאתה מדבר על עלייה בתוחלת החיים, שיש בה הרבה יתרונות וגם הרבה קשיים בטריטוריה של לב. אגב, למה הלב כל כך? למה הלב מניף דגל לבן? מה איבר בוגדני שכזה? תראה, היום הייתי אומר ככה, אנחנו מבינים שמניעה... של מחלות לב, בפרט הנושא של טרשת עורקים וכך הלאה. זה נושא מרכזי ב ב בתחום הקרדיולוגיה, ובכלל, ואני לא חושב שברמה של מדינה, או ברמה של איגודים מקצועיים, אנחנו עושים מספיק כדי להסביר לקהל. אתה מדבר על תזונן, ואתה מדבר על פעילות גופנית, פעיל אתה מדבר על האלף-בית האלה. אני לפני כמה זמן, לא חשוב שמות, שאלתי מישהו, אדם צעיר, שאלתי אותו, תגיד לי, את האוטו אתה שולח? לטיפול, אתה יודע בדיוק את התאריך, מתי הוא יהיה בטיפול במוסך. בדקת לחץ דם, אתה יודע מה לחץ הדם שלך? אתה יודע מה שומני הדם שלך? אתה בחר, אתה יודע אם יש לך סוכרת או אין לך נטייה לסוכרת? שצריך להגיד, זה בדיקת דם פשוטה. פשוטה, הכל. מה זה למדוד לחץ דם? ואני מדבר על, על אדם בן 30 ו-4-5 בערך, שבשלב הזה שלו לא יודע. והסתכלתי עליו, אבל את המוסך אתה יודע מתי האוטו יגיע. אדוני היקר, אתה הולך וקודם כל שולח בדיקת דם ויודע אם יש לך סוכרת, אם נטייה לסוכרת, אם יש לך שומני דם מוגברים. שזה קול... קולסטרול. קולסטרול. כן. כלומר, אתה אומר דבר דם. ראשון, ללכת לעשות לחץ דם ובדיקת דם, וללכת רופאת משפחה ולבדוק... ולמדוק... ופעילות גופנית. ללכת לעשות פעילות גופנית כמו שצריך. זה, ותזונה, תזונה זה דבר חשוב ביותר, מאוד מאוד חשוב. תזונה בריאה, שמירה על משקל גוף, להימנע מהשמנה, זה אלה דברים מרכזיים. איגודים מקצועיים צריך לעשות הרבה יותר, וגם המדינה, ברמה לאומית, כמו שהיא עשתה עם הפרחים עם הילדים, צריכה לעשות עם המניעה בתחום הזה. עם המה? הפרחים, למנוע כתיפה... כתיף... אה, פרחים מוגנים. כן, <כן> הפרחים המוגנים. ההצלחה הייתה גדולה, אני מקווה שזה כן. ממשיך. עכשיו בינתיים, כן, <laughs> כן, בינתיים יש אסון אקולוגיה, אז לדעתי אנחנו כן. פשוט, אנחנו והפרחים. <laughs> תגיד, לסיום אולי, עולה בדעתך אם אני שואלת על, על רגע uh, מרומם נפש או uh, של סיפוק מאוד גדול ב, בעבודה שלך? לכל אורך הדרך. אני, אני חוויתי, ומגיל צעיר, את יודעת, משלב מוקדם הייתי רופא גדודי וחטיבתי בסיני. והאחריות הייתה כל כך כבדה, מאות חיילים, והת... והיו אירועים, והיית צריך לטפל בהם. ואתה עצמך לך מאוד זה... צעיר. הייתי בן 25, מה אתה, בן כמה אתה, ו... ואחריות מאוד כבדה. והחוויה שם הייתה מיוחדת, עם אירועים מ... לא תמיד קלים. ולאחר מכן, בכניסה של כל דבר שהקפיץ מדרגה את היכולת של הבירור, אני אתן לך דוגמה, למשל, אקו דרך הוושת. אני הכנסתי את התחום הזה לאיכילוב, לא את הבדיקה הראשונה עשיתי במחלקה פנימית. הזמין אותי מנהל המחלקה הפנימית וביקש ממני להסתכל, לברר חולה עם מה שנקרא אנדוקרדיטי, זה זיהום בתוך, על המסתם בלב. וזה היה המקרה הראשון שעשיתי את הבדיקה הזאת באיכילוב. והכנסתי את המטמר, היו 20 אנשים מסביב בחדר. מה נכנסים? דרך הגרון, דרך המשק? כמו גסטרוסקופיה, כן. אותו דבר, אתה מנהל, ומסתכל עליהם. ופתאום ראינו את הגושים האלה של הזיהום על המסתם, וכולם עמדו שם ניצבים, ואמרו, יואו, איזה תמונה. אז זה, אבל לאורך הדרך היו עוד הרבה דברים. וכשפתחנו את העורקים הראשונים בצנתור, באותם שריר לב, דרמות, באמצע הלילה התכנסנו כולם כדי לטפל בחולה עם אוטם שריר לב, והמצנתרים הגיעו, והיינו שם בדרמה. ואחרי זה, כשהכנסנו לפני כמה, לפני כבר, זה היה די הרבה שנים כבר, ומאז שהכנסנו את הטאבי, פתאום את אתה משתיל את הטאבי, זה השתלה של מסתם בצנתור. זאת איזה דרמה זאת הייתה. במקום לפתוח את החזה. כן, זה דרמה מדהימה. פתאום אתה עושה הליך. של תוך יום-יומיים החולה הולך הביתה, אם הכל בסדר. כאלה דברים שאתה רואה. אה, זה דרמה. עכשיו זה כבר יומיומי, אתה אומר, זה עכשיו שגרתי. אז אם אז עמדו בזמן האקו דרך ארכבת 20 אנשים מסביב, היום המבצע, זה כבר לא דרמה. נפלא. הדבר שכל פציינט רוצה זה לא להיות דרמה. נכון. ממש, לא להיות דרמה. פרופסור גדי קרן, מומחה בקרדיולוגיה, מנהל תחום קרדיולוגיה, אסותא מרכזים רפואיים, תודה רבה.